יוון יום שלישי. הבוקר פתחנו בקצת היסטוריה יוונית. הלכנו למוזיאון הארכיאולוגי שבחניה. ראינו שם המון פסלים יווניים וקדים וקצת מההיסטוריה של יוון. אז אנחנו חזרנו לעיר העתיקה שבחניה, כי הגענו במיוחד למקום מאוד מיוחד שנמצא ברובע היהודי העתיק. הגענו לבית הכנסת עץ חיים, ועכשיו אנחנו ניכנס. אז לצערי לא קיבלתי אישור לצלם את הבית כנסת מבפנים, אז בבקשה, תמונות מגוגל, ככה זה נראה אם בא לכם לדעת. חזרנו לסטארבקס. Can I have please the iced chai tea latte with vanilla cream? The small one. Thank you. Yes, queen, תראו, קראו לי כאן מיקסל. מה זה? איך הוא רשם את השם שלי? האמת שהוא הצליח להגיד את השם שלי ממש טוב. הוא אמר מיכל. אבל הוא רשם את זה כמו... כן, אבל הוא אמר את זה ממש במבטא ישראלי. הייתי כזה, מה? אנחנו בישראל? מה קורה כאן? כאילו, זה היה ממש מיכל. זה לא היה מיקל, לא מישל, לא מיקי. אני קוראת לך מישל. נכון. הפעם הזמנתי תה לאטה קר עם קצפת וניל. בוא ננסה. וואי, טעים. ממש תה. וואו, מתוק מאוד. הם קראו לי יעל תיה. פיפי. וואי, זה טעם? מה זה מיוחד? מישהי רוצה לנסות? אחרי שעה וחצי של נסיעה, סוף סוף הגענו ליעד, והאמת שצופה שלי המליצה לי להגיע לכאן. היא אמרה לי שהיא הייתה כאן ושזה חוף ממש יפה. כזה עשיתי קצת מחקר וראיתי שאנשים אומרים שזה בין החופים הכי יפים בקרטים שביוון. ועכשיו כולם מסתכלים על זה שאני מצלמת את עצמי, כמה מקסים, עוברים כאן מיליון אנשים. למזלים לא מבינים מילה ממה שאני אומרת, אלא אם כן הם ישראלים, אבל לא נראה לי. זה מצחיק איך כולם, אתם רואים איך הם מסתכלים למצלמה, מוזר. נגיד בישראל לא הייתי אומרת את זה. כאילו הייתי אומרת את זה בלחש, כי אני מפחדת שיבינו אותי, כאילו פדיחות וזה. סוף סוף הגענו. יא, איזה יפה זה. אומייגאד, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות המים אשכרה שקופים. נראה לי שזה שהם שקופים זה אומר גם שהם נקיים ממש. וכאילו מרחוק זה נראה יותר תכלת, פחות כחול. אשכרה אפשר לראות את הרצפה, זה מדהים. ברוכים הבאים לחוף אלפוניסי. תקשיבו, החוף הזה ענק. יואו, הדגלים חוגגים להם. ומה שמיוחד בו זה שיש כאן חול ורוד. לקבלת החול הוורוד. וואי, איזה מאכזב זה. בקושי רואים. זה ורוד, אבל כאילו, לא... וואו. מה שכן, המקום מה זה יפה לתמונות. וואו, זה מושלם. אני מקווה שאתם שומעים אותי, כי הרוחות כאן לא מהעולם הזה. זה נראה שיש כאן מלא אנשים שבאים לחוף, ליהנות. אני לא הולכת לשחות, רק באתי לראות את החול הוורוד. כאילו רואים ממש בקטנה את החול הוורוד. מי זאת? קים קרדשיאן, וואו. עופרי שלי, אימא, מדגמנת, ואבא מצלם אותה, וגם יעל עושה פפרצי מהצד. כמה חול נכנס לי לעיניים, אימא. יוון יום רביעי. אנחנו עכשיו הגענו למצודה הוונציאנית בעיר רטמינו, נראה לי ככה קוראים לה, וזאת העיר השלישית הכי גדולה בקרטים. זה מקום היסטורי בהיסטוריה של קרטים. הלו, אני יכולה לדבר עם האביר הראשי? אני מעוניינת להיכנס למבצר למסור סוד מאוד חשוב.
על כוכבת רשת. היא עומדת לחדור למבצר. וואו, כל החלק הזה, כמו שאתם רואים, זה נראה כמו חלונות, אבל לא. אלו בעצם עמדות הירי שלהם. כאן הם היו יורים. וואו, הנוף כאן מטורף. יש כאן הופעות. מה את עושה? וכרגע אין קהל כמו שאתם רואים, כי עדיין אין הופעות, לא הגענו בזמן של ההופעות. עושים כאן הצגות ותחפושות של אבירים וסצנות על חיי הארמון, כמו שיש בארץ, באקו יש. על ההיסטוריה. וכן. של המבצר הזה, בהחלט, מבצר, נכון? מבצר, כן. מבצר שהוא בשני מקומות אסטרטגיים, תשימו לב, הוא כאן לחוף הים, כלומר צריך לראות אם מגיע אויב מהים או מגיע מהיבשה. ויש כאן תצפית מדהים. מה על העיר, ומיכל הראתה לכם את התצפית. עכשיו דממה, מיכל הסנובית בבמה. הייתי בשירותים ועשיתי שם סתימה. הנוף מהמבצר הזה מדהים, ותקשיבו שזה פשוט ענק, אימאלה. במערות האלה אבא שלי משער שהיו שמים תותחים כבדים כדי להגן על החוף. האמת שזה אותו נוף רוב הזמן של הים. כמו שאתם רואים, לאורך כל המבצר יש מלא נקודות ירי שהיו יורים בהם, וכאן אפשר להיכנס וממש לעמוד פה. יש כאן כניסה סודית, בוא נראה מה יש בפנים, אימאלה. וואי וואי, אומייגאד. חלון, וואו, התקרה גבוהה. יש כאן ריח של קאקי של פרות. וואה, אני אצא מכאן. רק חסר לי עכשיו סרט אימה. מסתבר שבמקום הסודי הזה, אז הם החזיקו את האבק שריפה של התותחים, שאיתם הם ירו. כנראה בגלל זה יש ריח מסריח שם? לא. לא, לא בגלל זה, כנראה חיות באו ועשו קצת את הצרכים שלהם. מצאנו כאן את התותחים שהיו להם פעם, זה אמיתי לגמרי. וואו, זה אשכרה נשאר כאן מהמאה ה-15-16. עם הדבר הענק הזה הם בעצם היו יורים. יש כאן מלא סברסים, וקבלו, אנשים כותבים את השמות שלהם, מישהו פלוס מישהו, כנראה זה זוגות או משהו כזה. הנה, דני אנד נורי. אמה בוק הייתה פה ב-2022. מעניין מי התחיל את המנהג הזה. אין ענף אחד שלא פנוי, ליטרלי על כולם כתבו. בוא נראה מה יש כאן. וואי, זה נראה כמו נחשים, זה כזה חיקוי של נחשים. יש כאן עוד חדר שהוא די ריק. אומי גאד, זה מפחיד. זאת מערה ענקית. מה יש כאן? וואו, יש כאן מצבות. רשום עליהן באיזושהי שפה, מה זה? זה נראה כמו ערבית. זה נראה לי שרידים. וואו, מלא מצבות. חוליות שרשרת, זה עומד. איך זה לא נופל? זה הקפלה שלהם, שזה בית תפילה נוצרי קטן, שבעצם הם היו מתפללים כאן. אני רואה שיש אנשים שהדליקו כנר. אנשים שעוברים כאן שמים כאן אבנים כדי בעצם לזכור את המבצר. במילים אחרות קוראים לזה גלעד. וואו, יש כאן שרידים של הכדורים של התותחים. וכמו בכל מקום היסטורי שמכבד את עצמו, יש כאן חנות מזכרות של דברים שקשורים למקום עצמו. אז אני זזה ממש לאט שאני לא אשבור כלום, כי שברת שילמת. ואם לא ידעתם, טוב, בדוק שידעתם, תמיד בחנויות מזכרות, הכל טיפה יותר יקר מחנות רגילה. איזה ענק הוא. אני אותי עכשיו. מפחיד.
אפשר להיכנס לתוכו. מן הסתם שלא נקנה כלום, אבל היה מאוד נחמד, וואלה ממליצות להגיע לכאן, לראות בעצמכם. כי דרך המצלמה זה נחמד, אבל במציאות זה הרבה יותר כיף לראות את זה פנים מול פנים. וואי, יש כאן מלא חתולים ברחובות. אנחנו עכשיו הגענו לכפר דייגים קטן שקוראים לו בלי, ואנחנו כזה מסיירים ברחובות בפנן. יש כאן ספינת פיראטים מזויפת כמובן. הנה הדגל של הפיראטים, איזה מגניב. המים כאן כחולים, אבל בצבע כחול כזה מיוחד, לא יודעת להסביר. וכמו שאתם רואים, אנשים דגים כאן, כי זה כל הקטע של הכפר הזה, שאנשים באים כדי לדוג. ואפרופו דגים, כל הכפר הזה פשוט בריח חזק של דגים, כי מן הסתם. ובכל כמה צעדים אפשר לראות רשתות של דייגים. Later. עכשיו הגענו למערת מילידוני, שהיא גם חלק מההיסטוריה היוונית. כל האבנים האלה שנראים כמו עמודים, זה הנטיפים במערה. וואו, תקשיבו, זה אחד היפים. גם מאוד קר כאן, ואין כאן מזגן שתבינו. אם אתם בינתיים נהנים מהוולוג, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מערה. שתבינו שאת כל זה ירדתי עכשיו. אגב, יש להם גם הסברים בעברית, אז הם הביאו לנו את ההסבר על מערת מלידוני. יעל, תגיד בקצרה את הסיפור מאחורי כל המערה הזאת. ב-1824, העות'מאנים ניסו להיות פה לאזור, להשתלט עליו, ו-340 אנשים, משהו כזה, החליטו בלסם שהם לא רוצים איזה כל מיני לוחמים שהיו שרידים, והנשים והילדים שלהם, והם בעצם באו למנהרה הזאת וחיו פה, ממש כתוב פה גם בהמשך, היה להם קדים, כל מיני דברים לעשות אוכל, דברים, כאילו היה הם להם. הם חיו בתוך המערה. חיו פה, ואז מצאו אותם, סתמו את המנהרה ושרפו אותה. ופה הקבר זה קבר אחים של כל מי שנשאר השרידים של העצמות שלו. יש פה גם קברים קטנים כזה פה. במנהרה אפשר לראות פה כל מיני שרידים של כתוביות שהם כתבו כי הם האמינו באלים. אז יש איזו אלה מסוימת שהם בעיקר התפללו עליה, שכחתי. זה אולי בעיקר הפסל הגדול הזה, זה במבר מילים שפעם אחד האלים היה פה. הוא היה גדול, הוא היה ענק. והם מאמינים שכל הדברים במערה, כל הנטיפים והצורות שנוצרו בתוכה, זה הגיע מאותו האל שהם האמינו בו. וואי, סיפור מטורף.